שלום לכולם. שלום. רציתי לדבר איתכם קצת על הסתיו. לראות סימנים של סתיו, לשמוע קולות של סתיו, ולראות מראות של סתיו. השמש ששוקעת לה כבר יותר מוקדם, יורדת מאחורי ההר והולכת לישון. עלים ברוח מתנדנדים. הנה בה הסתיו, הנה בה הסתיו, שלכת שורק לו. והעלים של הענפים מתייבשים, והצבע שלהם נהיה צהוב. הנה, בואו נקשיב לעלים. הם יבשים. והעננים שמופיעים בשמיים, עננים קטנים ולפעמים עננים יותר גדולים. אז ראינו שהרוח בעצם מביאה את העננים, מנדדת את העצים ומעיפה את העלים וגם שורקת, גם שורקת לנו מנגינות. באופן אולי דומה, כמו שאני מפיק צליל בחלילית, אני נושף בפייה. הרוח יכולה ליצור צלילים בכל מיני דברים. למשל, הכנתי פה בקבוקים בגדלים שונים, בקבוק גדול ובקבוק קטן, שבקבוק הגדול גם קצת מילאתי מים, ובואו נראה איזה צליל זה יעשה לנו. בואו נקשיב לבקבוק קטן. בואו נעשה לנו כאן מנגינה קטנה משני הבקבוקים, שפעם אחת אנחנו נושבים בגדול ופעם אחת נושבים בקטן. בואו ננסה. לקח את אוויר. בואו ננסה את המנגינה הזאת טיפונת יותר מהר. אמנם עוד לא יורד גשם, אבל אנחנו יכולים כבר לחוש את הרוח ולהרגיש את הנעימות שבאוויר ולצאת יותר לטייל וליהנות בחוץ. אז אני מאחל לכולנו המשך סתיו נעים ושננצל אותו ונהנה כמה שאפשר. להתראות לכם.